מסכת שבת, בדף כ"ט, הגמרא אומרת שיש ביום שבת כיבוי שהוא אסור מהתורה, כיבוי שהוא אסור מדרבנן. כשאדם מכבה אש בשבת, המשנה אומרת, יש מצב שהוא עובר על איסור מהתורה. למה? כי הוא עשה, מפני שהוא עשה פחם. המטרה בכיבוי שלו עשות פחמים. אותו הדבר, אדם שמדליק את הפתילה, מכבה אותה, מהבהב אותה, כמו שלשון חז"ל, מהבהב את הפתילה על מנת שתהיה נוכל להידלק. אז הכיבוי הוא לצורך, יש לו עניין בכיבוי הזה. זה נקרא כיבוי לצורך. במקרה כזה הכיבוי הוא מהתורה. אבל כשאני מכבה מחמה סיבה צדדית, הוא לא רוצה שיפריע לחולה שישן, כתוב פטור. מה זה פטור? פטור אבל אסור, כלומר מהתורה מותם, דרבנן אסור. אז יש הבדל בהלכות שבת, בכיבוי, בין אם אני מתכוון לצורך הכיבוי, שאז זה דאורייתא, ובין אם אני לא מתכוון לצורך הכיבוי, שאז זה דרבנן. יש משנה במסכת שבת, וגם נפסק בשולחן ערוך, בסימן שהיא למדלת לגבי דלקה בשבת, לא עלינו. פרצה אש בשבת. היום הלכה מותר לכבות, מותר לעשות הכל, להזמין מכבי אש, כיוון שזה, יש לנו תשתיות של גז, חשמל, זה פיקוח נפש. בזמנם, זה לא היה כך, לא בכל מקום זה היה פיקוח נפש. הגמרא דנה, לומר לכבות, כל המכבה אינו מפסיד מותר, אבל לומר לגוי לכבות, לא כתוב במשנה. שואל הרן, במסכת שבת, בדפי עריף, דף סמך א', למה אסור לומר לגוי לכבות דלקה בשבת? הרי כיבוי דה רבנן, אמירה לגוי דה רבנן, שבות ישבות, מקום הפסד גדול. למדנו, שבות ישבות מקום הפסד גדול, דעת הרי והרמב״ם, מותר, כן פסק מרן בסימן שין זין, סייפי. שואל הרן, למה אסור לומר לגוי לכבות את הדלקה בשבת? כתוב שמותר לומר כל המכבה אינו מפסיד. ולא התירו לו לומר, למה? כי אם הוא יאמר, מתוך שהוא בעול על ממונו, יבוא לכבות בעצמו. אז למה לא אומר לגוי? הוא שבות ישבות דה רבנן. שבות ישבות, מקום צורך גדול, מקום הפסד ממון. אומר הרן, תקשיבו אותו מה אומר, חדש הרן, וזה לא כתוב גם רק ברן, זה כתוב בעוד ראשונים. במאירי, במסכת שבת קוף למדלת, בשם חכמי פרובינציה, הם גם כותבים ככה, אומרים, מלאכת הכיבוי מלאכה חמורה. למה היא מלאכה חמורה? כפי שהקדמנו ואמרנו, תזכה למצוות, יעבדוך אמן, השם יברך אותך אושרי. כל הברכות. כיוון שיש כיבוי שהוא מהתורה, כשאני מתכוון לשם הכיבוי, ויש כיבוי שהוא דרבנן, בשינוי מחשבה קלה, זה משתנה מדאורייתא לדרבנן. ולכן, החמירו במלאכת הכיבוי, ולא התירו באמירה לגוי. זאת אומרת, נכון שכיבוי דרבנן, אבל כיוון שכיבוי יכול להשתנות ברגע, שינוי מחשבה, אומר הרן, רוב בני אדם אינם בקיאים, מתי דאורייתא דרבנן? צריך להחמיר. במלאכת הכיבוי, אפילו שהיא דרבנן, מצאנו כמה חומרות. אחד מהם זה פה, שאסור לומר לגוי לכבות את הדלקה בשבת, אף על פי שזה שבות ושבות, במקום צורך גדול, במקום הפסד ממון, הדבר אסור. אז כיבוי צריך לדעת ביום שבת, שאדם מכבה אש, הוא עבר לאיסור דרבנן. ואם לצורך פחמים או להבב את הפתילה, אסור דאורייתא. מי היום מכבה אש? נו, כבוד הרב, מה אתה מדבר איתנו על כיבוי אש? מי יעשה כזה דבר? יש בזה נפקא מינה לגבי מנורה, לגבי נורה. וזה נכון, שהיום רוב המנורות ככולם, התאורה זה לדים. ולדים זה דבר ששנו במחלוקת. מרן הראשון לציון אמר לפני מספר חודשים בשיעור שלו, שנראה לו שזה מהתורה, שזה דאורייתא. למרות שבעבר לי באופן אישי, הוא אמר שנראה שזה דרבנן, בהתחלה הוא אמר שהוא קצת הסתפק בזה, נראה שזה דרבנן, אבל לפני כמה חודשים הוא אמר שהוא עושה זה מהתורה. יש פוסקים שאומרים שזה מדרבנן. אבל בזמנם, אתם זוכרים, היו חוטי לאט, היו מנורות רגילות, שהיה שם ניצוץ, היה שם עברה ממש. שם גם הכיבוי הוא תמיד דרבנן. למה? כי מי מכבה לצורך הכיבוי? הוא לא מכבה את המתכת כדי שהמתכת לחסם אותה או לחזק אותה. חבק, כי הוא לא רוצה את האור. זה סיבה צדדית, זה מנחה שנצא גופה. אז כל כיבוי כזה הוא דרבנן. אלא אם כן באמת, אני רוצה לחבות,
לצורך, אבל פה במתכת אין לי צורך, זה לא כמו בעץ, בפחמים, כן? אין, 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 אין לעולם כיבוי דאורייתא בכיבוי שלנו. כך כותב הגאון רבי רפאל מוולוז'ין בשו"ת תורת רפאל, סימן ממדלת. לפי זה, כשאדם מכבה אור, חשמל בשבת, הוא עובר לסמודי רבנן. אבל מדליק את האור בחוט לעד, זה דאורייתא, זה עברה לכל דבר. לא תבערו אש בכל שבותיכם, זה איסור תורה. בלד, זה שנוי במחלוקת. למי סובר שזה מהתורה, זה דאורייתא. למי סובר שזה דרבנן, דרבנן. פקמינה, פלרוסנט, יש בזה ניצוץ של אש. באלקוט יוסף כתב הרב שנראה יותר שזה מהתורה. שזה כמו חוט לעד. למרות שבהתחלה, לפני המון המון שנים, 30 פלוס שנים, הוא רצה לומר שזה רבנן, הוא בעצמו כותב לידיה לא ככה. הוא דיבר עם מומחים ובדק את הנושא עוד ועוד ועוד. כן, נראה שזה דאורייתא ולא דרבנן. אתה צריך להחמיר בזה, כן. צריך לדון את זה כדאורייתא, זה הכוונה. אדם פתח את הדלת של המקרר ביום שבת, ראה שהמנורה נדלקה. המנורה היום במקרר, בכל המנורות, בכל המקררים, זה לד. זה לא דאורייתא, זה דרבנן. אבל ודאי שאסור לפתוח ביודעין. אתה יודע שהמנורה תדלק, אסור לך לפתוח, גם אם זה דרבנן. מה תגיד לי, פסיק רשה, דרבנן, אפילו ניחא לדעת מרן, שין י' סעיף א' שמותר? אנחנו לא מורים כן לכתחילה. נכון שזו דעת מרן, ויש ראשונים שסורים כדעת מרן, כמו שביא הרבי אבי מחלק דעת סימן למדלת, אבל לכתחילה לאורות כן לא. האדם שפתח את הדלת של המקרר, עכשיו הוא רוצה לסגור את הדלת של המקרר, ברגע שהוא סוגר, הוא מחבא. מה עלינו לעשות? מה מותר לעשות? אז הרבי אבי מחלק י' סימן כ"ח כותב שמותר לסגור את הדלת בשינוי. למה הוא תסגור את הדלת בשינוי? לאט לאט, אני אפרט. תנו לי קצת, תנו לי איך אומרים, לחמם את המנועים, להניע, אני אדבר על זה. אנחנו בעזרת השם, בסייעתא דשמיא, נשתדל לענות על זה. אנחנו יודעים שברגע שאני סוגר את הדלת, אני מכבה את האור. ואם אני מכבה בשינוי, אז זה הופך להיות רדר רבנן בפסיק רשא. למה זה מוגדר כפסיק רשא? כי אני לא לוחץ על מתג, נכון? אני לא מכבה את המתג עצמו. סוגר דלת. לסגור דלת זה פעולה מותרת בשבת. אגב, זה נכבה האור. מצוין, זו הגדרה של פסיק רשא. העושה פעולת היתר. אגב, זה נעשה דבר אסור. בוודאי יעשה דבר אסור. פסיק רשא. אם לא ודאי יעשו מחמת הפעולת היתר, זה דבר שאינו מתכוון. שין למד זין סעיף א' מרן כותב לנו דבר שאינו מתכוון, מותר. אבל אם אגב הפעולה המותרת שאני עושה ודאי יהיה אסור, זה פסיק רשא. אז מותר לי לעשות פסיק רשא בתרי דרבנן. אחד, המנורה שנכבד זה דרבנן. שתיים, אני עושה את זה בשינוי, זה דרבנן. וכן, יהיה מותר לי לומר, לילד קטן, אפילו בגיל חינוך, סגור את הדלת. למה? כי לא אמרתי לו לחבות. אמרתי לו סגור את הדלת, זה פעולה מותרת. זה תרי דרבנן. לגדול מותר, כל שכן שלקטן מותר. וקל וחומר, בנו של קל וחומר, שלגוי יהיה מותר. כי אמירה לגוי בפסיק רשא, מותרת. כלומר, אני לא אומר לגוי תחבא את החשמל. אני אומר לו תסגור את הדלת. פסיק רשא על ידי גוי, כתב המגן אברהם בסימן השנון ג' רש עין זין, שין י' גם הבעל שולחן ערוך הרב האדמו"ר הזקן, כתבו הפוסקים, שזה מותר, גם במשנה ברורה, בשער הציון סימן שין למד זין סעיף קטן י', עוד הרבה פוסקים, הרבה אחרונים, כתבו פסיק רשא על ידי גוי מותר, אז אני אומר לגוי, תסגור את הדלת של המקרר, התחבא האור, פסיק רשא על ידי גוי מותר. על פי הכלל הזה שפסיק רשא על ידי גוי מותר, אפשר גם הפוך, גם כשאני יודע שהדלת תדלק יפתח, ידלק האור, אם אני אומר לגוי, תפתח את הדלת של המקרר, אני אמרתי לו, זה דבר המותר. רק מה הבעיה? שוודאי ידלק המנורה. זה נקרא פסיק רשא על ידי גוי. פסיק רשא על ידי גוי, מותר. אז מותר לי לומר לו לפתוח את דלת המקרר. אבל אני ישראל, אני יהודי, אסור לפתוח את הדלת של המקרר, כשאני יודע בוודאות שהאור ידלק. גם לומר לקטן, תפתח את הדלת של המקרר, יהיה אסור, כיוון שזה עברה. רק בעברה, אמרנו, יש חילוק בין דאורייתא דרבנן. היום שזה לד, זה דרבנן, לכאורה היה צריך להיות מותר. לומר לילד קטן לפתוח דלת המקרר. אבל אנחנו לא עושים את זה, כי אנחנו לא רוצים שהשבת תהיה קלה בעינינו. גם ישראל גדול, על גיל מצוות, לא כדאי שיעשה את זה. כדאי שיאמר לגוי. כשאין גוי, בלד דרבנן נראה שיהיה מותר לפתוח בשינוי. כיוון שהעברה היא דרבנן, אם אנחנו פוסקים שלד זה דרבנן. אם זה דרבנן, והפתיחת המקרר בעצמו היא בשינוי, אז זה תרי דרבנן, לצורך. אז זה צריך להיות מותר, כמו שאתה אומר לי בכיבוי, תרי דרבנן מותר. אבל לא כדאי להגיע לזה, כיוון שאמרנו, לד זה לא חלק, אם זה דרבנן דאורייתא.
מה הדין אם אני מסופק אם האור דולק במקרר? אני לא יודע. שכחתי, אני לא זוכר, חיביתי אותו, לחצתי שם על המתג, סובבתי, לא סובבתי, אני לא זוכר. זה נקרא ספק פסיק רשא. ספק פסיק רשא, כותב התז בהלכות שבת שינת את זין סעיף ג' מותר. והביאור הלכה, מרנה ורבנה חפץ חיים, מביא לנו מאירי ורמבן בשבת ממלף עמוד ב', שכותבים לנו שספק פסיק רשא בשבת מותר. לכן יהיה מותר אפילו לגדול, אפילו ישראל גדול, לפתוח את דלת המקרר במקום שהוא מסופק אם חיבה את המנורה או לא חיבה את המנורה. למה? כי זה לא פסיק רשא. אם זה פסיק רשא, אמרנו מקודם, יהיה אסור. אבל ספק פסיק רשא לגדול מותר. קל וחומר לקטן. כל שכן שיהיה מותר לקטן. למה? כי יש מתירים בגדול, כל שכן שמותר לומר לקטן. ואין בזה בעיה שאני אומר לקטן, כאילו אני נותן לו איסור בידיים. והרי מרן פסק לנו בסימן שינמם ג' שאסור לתת איסור אפילו דרבנן לקטן בידיים, מכיוון שיש מתירים לגדול. ומאחר שיש מתירים לגדול, כתב מרן עליו שלום בחזון עובדי החלק וב, הלכות מחבא ומבעיר, יהיה מותר לומר לקטן לפתוח את דלת המקרר, כיוון שיש מתירים בגדול. בוודאי שלגוי יהיה מותר, כי הרי לגוי אפילו בוודאי נדלק האור מותר, כי זה פסיק רשא על ידי גוי. כל שכן בספק שמותר על ידי ישראל גדול, כל שכן שיהיה מותר לקטן, קל וחומר בנו שקל וחומר שיהיה מותר על ידי גוי. אבל... סתם, טעמי נוחות. לא הרווחת כלום. אתה לא צריך להרוויח, אתה צריך להרמיד, תרווה נוחות. תפתח את הדלת. לא הרווחת כלום. בפתיחה, בפסיק רשא, לא הרווחת כלום. רק הרווחת שזה קטן ולא גדול. שיש פוסקים שאומרים, יש פוסקים שאומרים שהקטן הרי הוא לא מצווה מהתורה. זה רק די רבנן, אז עברת עוד די רבנן. הבנת? אבל זה, כאשר אנחנו יודעים מה דאורייתא מה די רבנן, וכאשר אנחנו יודעים אם זה פסיק רשא או לא פסיק רשא. לדוגמה, הנושא שדיברנו עליו עכשיו, פתיחת דלת המקרר, שאנחנו תופסים שזה נקרא פסיק רשא. למה אנחנו אומרים שזה פסיק רשא? למה זה מוגדר כפסיק רשא? כי אני בעצם עושה פעולה מותרת. מה הפעולה מותרת? פתיחת דלת. לפתוח דלת, פסיק רשא. למה זה פעולה מותרת? לא כתוב בשום מקום שאסור לפתוח דלת, רק מה הבעיה? מה אתה אומר לי? אומר לי, כן, אבל כשאני פותח את הדלת, נדלק את המנורה. נכון, אבל אני לא הדלקתי את המנורה. אני פתחתי דלת. זה נקרא פסיק רשא. פעולה מותרת, שמחמת הפעולה מותרת, ודאי יעשה איסור. ודאי ידלק האור, זה נקרא פסיק רשא. נכון? הרב אוירבך, ההגרשה זוירבך אומר, שזה דבר אסור לעשות אותו בשבת. זה לא פסיק רשא, זה נקרא מעשה בידיים. ככה הגאון הרב אוירבך, עמוד ההוראה, פוסק הדור, ככה הוא סובר. למה? הוא אומר, טענה מאוד יפה, סברה מאוד יפה. לא הסכימו איתה הפוסקים, אבל בואו תשמעו מה הוא אומר. אומר הרב אוירבך, כיוון שהדבר הוא קבוע ומתוכנן לכך, כלומר, כאשר תמיד אני פותח את הדלת, נדלק האור, סוגר את הדלת, נכבה האור. אומר הרב אוירבך, זה כאילו המתק של החשמל. כיוון שהוא קבוע ומתוכנן לכך. אבל רבותינו הפוסקים בדור האחרון, אמנם חלקו כבוד גדול לרב אוירבך, אבל לא הסכימו איתו בפרט הזה. למה? כי כשאני פותח את דלת המקרר, ברור שאני לא מתכוון להדליק את האור. נכון? זה לא מתג. מתג, אני מתכוון להדליק את האור, למה אני לוחץ על המתג? מתג של חשמל. מה אני מתכוון? מה אני מתכוון? להוציא אוכל. להוציא סלטין, להוציא מאכלים. אומר מרן הרב עובדיה בחזון עובדיה וב, זה לא נקרא מעשה בידיים, זה נקרא פסיק רשא. כי כוונתי בפתיחת הדלת, שהיא פעולה מותרת להוציא אוכל. רק אגב זה, אני יודע שידלק האור, זה נקרא פסיק רשא. דלא כערב אוירבך, שרצה לומר שנקרא מעשה בידיים, כמו הדלקת מתק, מתק חשמל בשבת. סיכום. לפתוח דלת של מקרר כשאני יודע שהאור דולק, במנורת לד, זה תלוי. אם אנחנו פוסקים שזה דאורייתא, או דה רבנן, בכל מקרה לפתוח את הדלת אסור. אם זה לד לפוסקים שזה דה רבנן, אם יש לי כבר אור, אז לא אכפת לי בהדלקת האור בלד שבמקרר, אז זה הופך להיות פסיק רשא דה לא אכפת לי באיסור דה רבנן. לכאורה צריך להיות מותר. אם זה דאורייתא, זה פסיק רשא דה לא נחלה בדאורייתא. כן? זה לא נחלה בדאורייתא, אנחנו פוסקים שאסור. כשיטת התוספות שחלקו על בעל הערוך, וכך פסק מרן, בסימן שנקף, סוף סעיף י"ח, סעיף י"ח, סוף סימן שינקף. פתיחת דלת, זה אסור. סגירת דלת, כשהאור דולק, גם אסור. באיזה אופן מותר לי לפתוח דלת? או על ידי גוי, כשהאור ודאי ידלק.
כשהאור ידלק, אפילו בחוטלת על ידי גוי, פסיק רשע על ידי גוי מותר. בלד, לפוסקים שזה דרבנן, יהיה מותר לי בשינוי. יהיה מותר לי בשינוי. כן. עדיף תמיד גוי. יהיה מותר לי בשינוי. קטן, לא. יהיה אסור. בלד, יהיה מותר בקטן, אם אני סובר שזה דרבנן. סגירת הדלת, לגדול מותר בשינוי, כי זה תראה דרבנן. אחד, זה מחבא שלא לצורך פחמים. שניים, אני עושה את זה בשינוי. שלוש, זה מלאכה שנה צריכה לגופה. כן? אני עושה את זה בשינוי, מלאכה שנה צריכה לגופה, וכיבוי גחלת של מתכת שנה צורך פחמים. יש לנו פה שלוש דרבנן, מותר לי לעשות את זה בשינוי. וכן, לומר לקטן, תסגור את הדלת. כיוון שזה טרדר רבנן, בפסיק רשה, על ידי קטן, עוד יותר טוב, זה יהיה מותר. כל שכן, על ידי גוי. זה בוודאי נכבה, בוודאי נדלק. מה הדין אם אני מסופק? לא זוכר אם חיביתי את המנורה במקרר או לא. הגענו להגדרה של ספק פסיק רשה. מרתה, ספק פסיק רשה מותר, והביאור הלכה מביא סיוע מהראשונים, וכך פסק מרן, זכר צדיק לברכה, ביביע עומר וגם בחזון עובדיה, ויהיה מותר גם על ידי קטן או רק על ידי גדול. כיוון שיש מתירים בגדול, ודאי שמותר לקטן. זה לגבי פתיחת מקרר, סגירת מקרר, בוודאות שיש מנורה, ובספק אם יש מנורה. בסדר? עד כאן מובן? יופי. עכשיו, תמיד תזכרו לד, נכון שהיום הכל זה לדים, אבל זה מחלוקת הפוסקים. אני זוכר שלפני מספר שיעורים, הרבה זמן, הזכרתי לכם שבשו"ת מנחת אשר, הגאון הרב אשר וייס, הוא סובר שלד זה דאורייתא. לא מדין כיבוי, לא מדין הבערה. הוא אומר, זה מדין מכה בפטיש. הוא אומר, אתה עושה פה איזושהי פעולה, כאילו יצרת פה דבר, תיקנת פה דבר, השלמת פה דבר, כך הוא כותב. אז לשיטתו זה דאורייתא. זה לא חלק. כל מה שהסברנו עכשיו לסוברים שזה דרבנן. אז זאת אומרת שזה דאורייתא, החשבון הוא אחר לגמרי. כן. עוד פעם. כן, כן. תחילה. יש כזה דבר שהאור נכבה? כמה זמן? שאלה מה זה מתג? אז אנחנו באים לדין... כן, כן. כמו השאלה לגבי מתג של החשמל, של האור. האם בשעה שהוא אור? אז אנחנו באים... מי אמר שזה מוקצה? זה מוקצה במחובר. האם יש מוקצה במחובר? חלוק את מגן אברהם... והפרי מגדים בסימן שין למדוו. מה הכרעה בזה? ביביו מחלק זין סימן למדוו, כתב מרן זכר צדיק וברכה, שכיוון שמוקצה הוא דרבנן, יעשה תנאי שלא מקצה דעתו, יהיה מותר. ובשעת התחק ומקום צורך גדול, גם בלי תנאי יהיה מותר. כן, מעיקר הדין זה לא מוקצה. אנחנו מחמירים לכתחילה שיעשה תנאי. עכשיו, גם כאן כנראה במקרר, נדון את זה כמו חובר, למה? כי המקרר הוא מחובר לקרקע, נכון? הוא גם כלי גדול, למעלה יותר מ-40 סעה. וכל המחובר לקרקע, כקרקע דמי, כן? כמבואר ברשבם, ובפירוש רבנו חננאל, במסכת בבא בתרא בדף סמך זין עמוד א', ככה אנחנו פוסקים. גם הרב אוירבך יש לו תשובה בחלק ראשון, בשו"ת מנחת שלמה, לגבי טבילת כלים, שם הוא דן, מה נקרא מחובר לקרקע? לגבי לפתור מטבילה. אז ככה משמע מהפוסקים שזה נקרא מחובר לקרקע, אז זה מוקצה במחובר. אז במקום שעת רק, שעת התחלה במקום צורך גדול, שהוא צריך להשתמש במקרה כמה פעמים, יהיה מותר לו לסובב את זה, כמובן, הוא לא עושה שום פעולה, זה פעולה מכנית בלבד, לא פעולה הזה. הכי טוב שיעשה תנאי למוקצה. אנחנו עושים תנאי למוקצה במחובר לכל השנה. שאנחנו לא מסיחים דעתנו מהדבר הזה, שמתי שנרצה, נוכל לטפל בזה. אז עוד הפעם, אתה בא למחלוקת, זה לא ברור שזה אסור. מוקצת זה דרבנן, זה לא דאורייתא. במקום צורך, אפשר להקל, בפרט שזה עונג שבת. כן. להעביר למצב שהבית אני צריך לחבות. ואז מה? אמרתי שאנחנו לא... אבל עוד הפעם, מה ההבדל בין מה שאמרתי מקודם לשאלה שלך?
כן, אתה שואל שאלה מאוד יפה, אבל יש חילוק והבדל שמיים וארץ בין מה שדיברנו מקודם לשאלה שלך. כי מה אתה שואל? אתה שואל האם מותר לי לחבוט בשינוי. לחבוט בידיים בשינוי. מה אנחנו דיברנו מקודם? לסגור את הדלת ומתחבא האור. מה ההגדרה הלכתית? או, יפה מאוד. כשאני מחבא, אני סוגר את הדלת, נכון שמתחבא האור, אבל זה מוגדר כפסיק רשא בטרדר רבנן. אבל כשאני אחבא את האור בשינוי, זה לא קשור לפסיק רשא. עדיין נשאל, אולי זה מותר, ואולי נתיר את זה, למה? כי שבות דשבות על ידי ישראל מותר. כמו שהרב פסק, מרן זצ"ל פסק בחלק ג' בחזון עובדיה בהלכות מוקצה, בהלכות, סליחה, דיני אמירה לגוי, ששבות דשבות על ידי ישראל מותר. התשובה היא, מעיקר הדין הלכה יבשה זה צריך להיות מותר. אבל אסור להורות כאן ברבים ולומר את זה בציבור, כיוון שזה הלכה ואין מורין כן. מי אמר לי, מי גילה לי רזה? מרן הראשון לציון, בשוט הראשון לציון, הרב יצחק יוסף שליטה, כותב שהדברים האלה לא ניתנים לאמר בציבור, כהוראה ברורה, מכיוון שזה משחק באש, שאם כן, כל דבר אתה יכול לעשות עם המרפקים היום בשבת, ותתיר את השבת. אומר, אדם שנתקע ובא ושואל שאלה בשבת, אז הפוסק, המורה הוראה, המוץ שליטה, הוא צריך לעשות את החשבון, ובשעת התחם מקום צור גדול יתיר לו. אבל לומר את זה כדבר מובן מאליו זה אסור. אני מכיר אחד כזה, שהוא יודע ספר, והוא אומר בשיעורים שלו שהכל מותר בשינוי. התלמידים שלו זרקו את כל השעוני שבת מהבית. לא צריך שעונים. מקרר, דרבנן, מעברר, דרבנן, מסגן, דרבנן, בשינוי, דרבנן, טק, טיק, טוק, הנה, יש לנו שבת יפה. וכל השבת הם שחקים. זה בדיוק מה שכתב מרן הראשון לציון בשוט שלו, בשם מרן האבא, זכר צדיק וברכה, מרן רבנו הגדול, רבנו עובדיה יוסף זצ"ל, שזה חורבן של השבת. אז בא חכמולוג אחד, ומקשה עליי קושיות. הוא אומר לי, מה, אני לא מבין, מה אתה מסביר? קודם כל, לא אני הסברתי את זה, זה הראשון לציון, כן? אני רק מגיש בפניכם, אתה רוצה לחלוק? תחלוק. אבל כתוב בחזון עובדיה חלק ג', שבות דשבות על ידי ישראל מותר. מותר. אבל יש שולחן ערוך החמישי. ועוד, תסתכל בחזון עובדיה, בהערות למטה, על מה הרב דיבר? חריגות וקיצוניות ורחוקות מהמציאות. להעתיק את זה ולדמות את זה לכל שבת ושבת באופן קבוע, תמידי, לשחק עם המרפקים ולחבות ולהדיק ישבות ישבות. מאן דכר שמיה, ודאי שהרב עובדיה לא דיבר על זה. ודאי שלא לזה הוא התכוון. אם היית שואל אותו, כבוד הרב, מותר לי לחבות, מותר לי להזם, ודאי שהוא אומר שאסור. למה? כי זה חורבן, זה זלזול בכבוד השבת. אתה יודע שאפילו שעון שבת, יש פוסקים בדורנו שלא מתירים, שאוסרים. רק ביבי אומר חלק יוצא, סימן כף זין, מרן כותב שפשטה ההוראה על פי גדולי ישראל להשתמש בשעון השבת, כי מפורסם הדבר וידוע לכל באי עולם, כן? ששעון שבת זה נעשה מאליו, לכל דבר לתאורה, למיזוג, איך יוצא בזה, אז הדבר מותר, פשטה ההוראה. אבל קשה מאוד, אתה מבין, לשחק עם זה ולהגיד שבות דשבות. אנחנו בחשבון ההלכתי הזה יכולים להתיר הרבה דברים. אתה צודק. בחשבון שלך אתה צודק, לכאורה. אם נאמר, אי אפשר לומר, אם אדם ייתקע, ילך לרב בית הכנסת שהוא יודע הלכה וישאל אותו את השאלה הזאת. אבל לומר שזה מותר, אי אפשר לומר שזה מותר. כיוון שאנחנו מתעסקים פה בזלזול בכבודה של השבת. גם הרב יצחק יוסף אומר מפורש שאנחנו לא יכולים להתיר בזה. אפילו מרן, זכר צדיק וברכה, בחזון עובדיה חלק ו', כשהוא מפלפל בסוגיה הזאת, והוא נכנס לנושא של גרמה, אם גרמה מותרת רק במקום הפסד או לא, שדעת הרמה בסימן שין למדה לצוף הסימן, שגרמה מותרת רק במקום הפסד, כדברי המורדכי. אבל דעת רבנו אשר הראש, שגרמה מותרת גם שלא במקום הפסד. וזו דעת מרן, כמו שכתבו אחרונים רבים. וכך הרב פוסק ביבי אומר חלק י' סימן כבב, שגרמה מותרת גם שלא במקום הפסד. בסוף הרב כותב, שעם כל זה, כיוון שגרמה הוא דבר לא ברור בהלכה, איש בעית ב... הכולה הוא פשורה. יש בהם דרכים הכלכלות, הדברים לא ברורים. אין להורות היתר כל דבר על ידי גרמה ובשינוי, אלא על ידי פוסק מובהק הבקי בהלכה. אבל גרמה, כתוב בגמרא, לא תעשה כל מהך, גרמה שרי, גרמה מותרת. ואתה בעצמך, הרב עובדיה, אומר לנו בתשובה ארוכה, גם בחלק י' וגם בחזון עובדיה ו', שגרמה מותרת גם שלא במקום הפסד לדעת מרן, לכתחילה בכל המלאכות. כמו שכותב הביאור הלכה בכל המלאכות.
נכון, אומר הרב עובדיה. אבל אי אפשר לעשות מזה פלאפל. אי אפשר לעשות מזה על האש. כל מקרה לגופו. לכן אומר הרב עובדיה, אנחנו צריכים לדעת, הוא בעצמו כותב את זה בחזון עובדיה עבר. אז כל מקרה לגופו. נכון שאנחנו בגרמה ובפסיק ראשי, בטרדר רבנן או בשבות ושבות עדי ישראל יכולים לעשות הרבה, למצוא הרבה יתרים בשבת. אבל זה במקרים חריגים שאדם נתקע, אדם נמצא בבית מלון, אדם נמצא בחוץ לארץ, או כמו שאתה אומר, בבית בשבת הוא נתקע, שכח, מה עושים? אז זו שאלה שתשאל. אבל להורות, לומר שזה מותר לך תחילה, אסור להורות כזה דבר. אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל יהיה בדברו. בגלל שזה במרתף, בעומק, אז הוא חייב משאבה. איך הפעולה? איך הפעולה? הוא לוחץ כמו על ניאגרה? לא המקרה שאתה מדבר עליו. תילוקית? ברגע שאני לוחץ על זה שלו, אוטומטית ישר הוא מוציא אותו החוצה. רגע, שאלה קטנה, שאלה קטנה. יש צינור שהוא מגיע לסילוקית הזאת? כמה הגודל שלו? בערך. ממש קצר. כשאני לוחץ בעצם מה קורה, כמו בניאגרה הרגילה, אני פשוט מוריד את הידית ואז על ה... כן. הצינור זה הולך לקופסה הזאת, לסילוקית הזאת? יכול להיות, אני צריך להבין את זה קצת יותר מה שאתה אומר, אבל אם אני מבין נכון, יכול להיות שיש לנו פה כוח כוחו וזה ייחשב גרמה. זה לא מעשה בידיים, יכול להיות. למה יכול להיות? כי אם הפעולה שאני לוחץ, אמנם נכון שכמו שאתה אומר, זה באופן ישיר ישר מסלק אותו, אבל הלכתית, דינית, יכול שזה לא נקרא באופן ישיר, למה? בדיוק, כיוון שאני דוחף מים, שהמים הם גורמים לסילוקית לעבוד. אז יכול להיות שזה יקרה כוח כוחו, וזה יקרה גרמה. בנושא של הסננים, הפוסקים שם דיברו בזה, יהיה מקום להקל בזה. יהיה מקום להקל בזה. אם הבנתי נכון את המציאות, את הטכניקה איך היא עובדת, אז יהיה מקום להקל בזה. ככה נראה לי. אבל צריך להבין יותר קצת, יותר להבין קצת מה איך זה מדובר. הוא אומר, כשאתה לוחץ על הניאגרה, אז המים דוחפים את הסילוקית ומוצאים אותם החוצה. כי הרי הסילוקית היא באה מהשופכין, חוץ מכבודכם. והמים הם מים. עכשיו, מה קורה? כשאתה לוחץ, אז המים נדחפים, בעצם אתה לוחץ על המים, אתה דוחף את המים, והמים אלה שדוחפים את הסילוקית. עכשיו, איפה נעשה השאיבה? השאיבה נעשית בסילוקית, לא בניאגרה. אז ייתכן מאוד שזה נקרא כוח כוחו וזה חשיב גרמה. כי כוח כוחו מבואר גם בהלכות שחיטה וגם בהלכות שבת, בכמה מקומות זה נחשב גרמה, ואז יהיה גרמה, ויש לצרף פה את שיטת הרשב"א. הרשב"א בשבת קוף זין, הזכרתי לכם אותו פעם לגבי בוילר חשמלי, מרן הרב עובדיה צירף אותו. וגם לגבי סננים צירפו אותו. כתבנו על זה גם תשובה באבני לוי חלק ב', ובשו"ת ברכת יהודה גם חלק ז', הוא גם כותב מפורש שהרשב"א הזה נכנס טוב בסננים, אז יכול להיות שגם פה, מה הרשב"א אומר? הרשב"א אומר, אדם שרוצה לסגור את הדלת, לשמור את הבית ולצוא צבי. נכנס צבי לבית, הוא סוגר את הדלת, לצוא את הצבי. אתם זוכרים את הדיון הזה? למדנו את זה פעם. הרשב"א מתיר את זה. הרן קופץ על הרשב"א בשבת קוף זין, אומר לו, מה זה? זה פסיק ראשי, זה ודאי אסור. וכי בגלל שאתה עושה איסור דאורייטה של צדה, ואתה מתכוון לשמור על הבית, יהיה מותר, פסיק ראשי ואסור. למה הרשב"א מתיר? הרשב"א אומר, כיוון, יש שלושה הסברים ברשב"א, שהרב מביא ביום חלק י' סימן כ"ג בהערות על הרב פעלים.
אחד, זה לפי הרשב"א, כיוון שאני מתכוון לשני הדברים, גם לפעולה אסורה, גם לפעולה מותרת, אז זה נחשב דבר שאני לא מתכוון. אני מתכוון לשמור על הבית, וגם לצות הצבי. אבל לפי הרשב"א זה דבר שאני לא מתכוון. הר"ן חולק, הר"ן אומר לא. פעולה שיש בה מחשבה איסור, גמרנו, מלך נחשב עשה תורה, גם אם יש מחשבת היתר. זה המחלוקת ביניהם. זה הסבר אחד, שלטי גיבורים. הסבר שני של הרב בן ישחה בשו"ת רב פעלים, חלק ראשון סימן כ"ג, הוא מסביר שהרשב"א התיר לסגור את הדלת, כיוון שלא מינקר, לא ניכר צדת הצבי. מי יודע שאתה צצבי? לא רואים. הצבי בתוך הבית, סוגר את הדלת. הוא מוכיח את זה מהגמרא בשבת קל"ג, הבן ישחה. זה הסבר שני. הסבר שלישי זה אבני נזר, שזה נקרא גרמה ולא מעשה בידיים. אבני נזר מביא ראיה מהלכות מבבא קמא, פרק החובל. כתוב שם שאם אדם, במקרה מצחיק קצת, בן אדם תפס מישהו, סגר אותו בתוך חדר. תפס אותו בידיים, אמר לו, בוא לפה, תפס אותו מהחולצה, הכניס אותו לתוך החדר, סגר עליו. הוא התייבש כל היום בתוך החדר, מסכן. הפסיד יום עבודה. צריך שלם לו שבט. מה שהוא שביט אותו מהמלאכה, צריך שלם את כל היומית. אבל אומר הראש, כך נפסק, דעת כבאדרונה. מה אומר הראש, אם הוא היה בתוך החדר, אתה סך הכל נעלת את הדלת. מה, הדין פתור? לא צריך שלם לו דמי שבט. הוא אומר, מה ההבדל? זה מעשה בידיים, זה גרמה. אבני נזר אומר, הוא הדין בשבת, לגבי הרשב"א הזה. הוא אומר, אם אני תפסתי את הצבי בידיים, אתה בא לך בידיים, הכנסת אותו לבית, זה צד. אבל לפי הרשב"א, אם אני סוגר את הדלת וצדתי, זה נקרא גרמה. ככה הוא מסביר. הרב... כן, אבל לא בידיים. איך? הבנתי. לא הריגה, צדה. לגבי הצדה עצמה, כן, אבל לא מיד. אז זה החילוק, מעשה בידיים או לא? זה לא נקרא מעשה בידיים. אבני נזר כותב לידיה שזה לא נקרא מעשה בידיים, בדעת הרשב"א. הר"ן חולק, והמשנה ברורה בשין ט"ז סביבה פוסק כמו הר"ן. וביבי אומר חלק ד', הרב פס... לא, זה לא משנה. לא, זה לא משנה, זה דומה למשנה, זה לא המשנה. ביבי אומר חלק ד', הרב פוסק שזה איסור דאורייתא כמו הר"ן. אבל בחלק י', אחרי שהרב מביא שלושת ההסברים ברשב"א, הרב כותב שאילן גדול יסמוך עליו. כותב הנכון להחמיר. עכשיו פה, שאני פותח, שימו לב, אני לוחץ על הניאגרה, וכי ניכר שאני מפעיל את המפעלה החשמלית? את המשאבה החשמלית? לא. אז זה לא ניכר, לפי הבן ישחי זה מותר. זה מעשה בידיים? אני לא נוגע במשאבה. אני לא נוגע במשאבה, זה מותר. או, וגם, יפה מאוד, דבר איזה עשרת מונה שגם הרב מציג, ועוד, אני מכוון למלאכת היתר. מה אני מכוון? לדחוף את המים, להוריד את הניאגרה. אגב, זה מופעל את הפעולה, המשאבה החשמלית? לפי שלושת הדברים זה מותר, אבל גם הרב עובדיה כותב שהמקל, יש לו אילן גדול לסמוך עליו, אבל בסוף הוא כותב ונכון להחמיר. להגיד שאסור, אי אפשר שאסור, אחרי שנבדוק את העניין, אם באמת אני צודק בהבנה של הדברים, שזה כוח כוחו, זה גרמה, אז זה הרבה הרבה יותר קל. אז זה יהיה מותר. יהיה מותר. זה לגבי השאלה של הרב שליטה. ככה נראה לי. על פניו, עוד פעם, צריך ללמוד את הדברים יותר בצורה יסודית, אבל על פניו נראה שזה מותר. כן. גם מה שאמרת מקודם זה דבר נכון, הרב מביא חתם סופר, וגם שו"ת ארץ צבי פרומר, הגאון רבי צבי פרומר, הוא נרצח בשואה, השם ייקום דמו. הוא היה גאון העולם, ממש גאון, אחד הפוסקים, הרב מביא אותו הרבה ביבי העומר. יש לו תשובה על פתיחת ברז, שכשאתה פותח, אז הוא כותב שם שהביאו בזמנו מכונה, בזמנו זה לפני השואה, כן? והוא איזה מכונה, שהיו פותחים את הברז, הוא אומר, היה נעשה שם, אחרי כמה רגעים נדלק אש, הבערה, היה בוער אש. אז הוא דן, מה זה פתיחת ברז? הוא מביא חתם סופר, ברש י' ביורי דעה, שכותב שכל פתיחת ברז זה עשרת מונה ודינה כגרמה. ויש פוסקים בדורנו, כמעט כולם, גם הרב עובדיה, גם הרב משה לוי ועוד הרבה פוסקים, שכותבים לידיה, שפתיחת ברז זה נקרא עשרת מונה, והוא הדין הידית של הגרמה. זה נקרא עשרת מונה. זה לא נקרא מעשה בידיים, אז זה גם נקרא עשרת מונע, ואם זה כוח כוחו זה נקרא גרמה, אז עשרת מונע בגרמה, זה הרבה הרבה יותר קל, ונראה לי שיהיה, במקרה הזה נראה שיהיה מותר. זה, הרב הביא אותו לבוילר חשמלי. בוילר חשמלי, אנחנו יודעים שבשעה שאתה מכניס, אתה פותח את הברז, נכנסים מים קרים ומתבשלים. לבוילר תמיד ידענו שאסור, ובאמת ככה פסק בחלק ד'.
דוד שמש, זה הרבה יותר קל, כי דוד שמש זה תולדות חמה, זה דרבנן. ולא אכפת לך, כן? לא ניחלה, לא אכפת לה, באיסור דרבנן, בדבר שהוא גזרה, שהרב מוכיח ביבי עומר מהספר המקנה, המקנה, ועוד כמה פוסקים, שגזרה דרבנן יותר קלה מאיסור דרבנן בעצם, יש בזה חשבון, אז יהיה בדוד שמש מותר להשתמש, לרחוץ פנה ודבר אליו, וחיצת כלים וכיוצא בזה. אבל בוילר, תמיד ידענו שאסור, כמו שהרב כתב בחלק ד', בחלק י' שהזכרתי לכם, שם הרב מדבר על בוילר. הוא אומר, על פי הרשב"א הזה שהסברנו אותו, יהיה מותר להשתמש בפתיחת הברז, אפילו במים חמים שהתבשלו בבוילר חשמלי. כלומר, הציור הוא כזה. ביום שישי הדלקתי את הבוילר כדי שמים חמים להתרחץ. נשארו עדיין מים מותחים בבוילר, בדוד. אני בליל שבת רוצה לשטוף כלים. נשארו לי כמה כלים, הגברת רוצה לשטוף אותם. עכשיו, כשאני משתמשת במים, עושים מים צוננים לבוילר. אני לכאורה מבשל. אומר הרב, כשאני פותח את הברז בבית, לא ניכר מלאכת הבישול, כניסת המים הצוננים. שתיים, אני לא מתכוון שהמים יתבשלו. שלוש, זה לא מעשה בידיים, זה גרמה, זה אבני נזר. ארבע, זה לא ניכר. חמש, זה מחשבת היתר ומחשבת איסור, שלפי השלטי גיבורים, בדעת הרשב"א, זה מותר. זה החשבון של הרב בבוילר חשמלי. עכשיו, בחזון עובדיה ד', מאוד מעניין, הרב כתב למעלה טוב להחמיר. בהלכה למטה, בהערות, הוא כותב, ומה שכתבנו לאסור בבוילר חשמלי הוא על פי הנ"ל. אבל הרב לא כתבת לאסור, כתבת טוב להחמיר. אני זוכר לפני שנתיים, שלוש בערך, מרן הראשון לציון בשיעור שלו מוצא שבת, הביא את הקושייה הזאת, הסתירה הזאת. עוד פעם, בוא נעשה סדר. ביבי עומר חלק י' הרב כותב, המקל יש לו אילן גדול לסמוך עליו, ובסוף התשובה הרב כותב, ונכון להחמיר. בחלק ד' חזון עובדיה, הרב כותב למעלה, בבוילר חשמלי וטוב להחמיר, זה הלשון, ולמטה בהערות, הוא מדבר על דוד שמש, אחרי זה הוא כותב, ומה שכתבנו לאסור בבוילר חשמלי, הוא על פי הנ"ל. זה לכאורה נראה סתירה, שלמטה אתה אומר רק טוב להחמיר, ולמטה אתה כותב לאסור. או, אז זהו, אז ככה צריך להסביר, כמו שהרב אומר, שהכוונה היא לא עשו מצד הדין. חתחילה אנחנו עושרים, כמו שהרב כתב, נכון להחמיר, כי הרשב"א לא מוסכם. הרב המגיד, המגיד משנה, בפרק י"ב מלכות שבת, מביא את הרמב״ם, וכותב, ואין להקל כל כך. כותב, אין להקל כמו הרשב"א, אין להקל כל כך כמו הרשב"א. משנה ברורה כותב, בש"ט זין סעיביו, כותב לאדיה שהלכה כדברי הר"ן. ובשער הציון, הוא מציין לספרו אהבת חסד. רבנו החפץ חיים על הספר אהבת חסד. שם הלכות הלוואה וגמילות חסדים. שם הוא כותב, הוכחתי שההלכה לא כדברי הרשב"א. הוא הביא ראיות מהש"ס. כך הוא אומר. הפוסקים הביאו ראיות מהש"ס. אז בפשטות, גם הרב ביום החלק ד' פוסק לא כמו הרשב"א, פוסק כמו הר"ן. רק בחלק י', אחרי שהוא ראה שטרחו להסביר את הרשב"א, ויש פנים מסבירות לרשב"א, אז התחילה אסור. אבל במקום צורך גדול, כמו שהוא אומר, אילן גדול לסמוך עליו. למה אילן גדול לסמוך עליו? כי זה הרשב"א. הרשב"א, בית יוסף הרי כותב עליו בכמה מקומות, עמוד העולם, אשר באורו נראה אור, סברתו סברה כסברת רוב בניין ורוב בניין הפוסקים. אז הרשב"א הוא אילן גדול לסמוך עליו, אבל זה... ככה נראה, כן. אז הוא שמש או בבוילר חשמלי? בבוילר חשמלי. זה הרב כתב ביבי עומר, שמי שרוצה להקל כדברי הרשב"א, אילן גדול לסמוך עליו. אבל זה בתנאי שהוא לא מגיע למצב של פושרים אפילו. כי יש לנו בעיה של הרחיצה, זה נושא אחר. ירחוץ את כל הגוף אפילו פושרים עשו. הבעיה, גם מה שהרב דיבר על בוילר. מה השאלה? למה הוא שאל את השאלה? הוא לא סתם שאל את השאלה. כי גם מה שהרב הקל, הרב לא הקל על רחיצת כל הגוף.
הרב שהכניס את הרשב"א, פתיר בפניו ידיו ורגליו. האמת היא שאני, קצת הסתפקתי בשאלה אחרת, דומה לשאלה הזאת. תגיד לו שיצטער עוד קצת. צריך את הרשב"א, מה הוא צריך להיכנס לספקות של... יש לי בשבילו פתרון. מדובר על ליל שבת, נכון? אז מה? יום שבת? למה, המים נשארים חמים עד הבוקר? בחורף? לא נראה לי. חום שהיה צולדת בו לא, אז אין שאלה בכלל. אז ודאי מותר. לא נראה לי. אה? קשה לי להאמין. הם רותחים. טוב. מעניין מאוד. תראה, גם מה שהרב הקל, הרב הקל בפניו ידיו ורגליו, להתיר לו כל הגוף, לא פושר. זה הרשב"א. זה הרשב"א. תגיד לו שנכון להחמיר. 37 זה נקרא פושר. לא משנה, אבל הפעולה נעשית לפי הרשב"א. אתה עדיין מבשל. מה שאתה אומר פושר או לא פושר, זה נושא אחר. זה נושא של רחיצה. בפועל, בסופו של דבר, המים מתבשלים פה. אז אנחנו רוצים להתיר עם הרשב"א. נכון להחמיר. בחזון עובדיה, בהערת סוגריים, מרן זכר צדיק לברכה כותב, שמים שהוחמו בשבת בהיתר, כגון על ידי שעון שבת, שמתי שעון שבת עכשיו, בואי לחשמלי, שעון שבת, מותר לרחוץ פניו וידיו ורגליו. שמעתם? הרב שלי, אתה שומע? אדם כיוון שעון שבת, זה הרשב"א. הרשב"א, אילן גדול לסמוך עליו, ונכון להחמיר. אילן גדול לסמוך עליו, ונכון להחמיר. יש לו את הרשב"א, זהו. הוא יכול לסמוך על הרשב"א. הוא יכול לסמוך על הרשב"א. השאלה כזאת, תשמעו, הרב מרן זצ"ל כותב, מרן זצ"ל כותב בחזון עובדיה, חלק ד' בהערת סוגריים למטה, שאם המים הוחמו בשבת, על ידי שעון שבת, מותר לרחוץ פניו וידיו ורגליו בשבת, כיוון שזה נקרא הוחמו מאליהם. זאת אומרת, יש לי בוילר חשמלי השעון שבת. מותר לי בשבת לרחוץ פניו וידיו ורגליו. כן? עכשיו, אנחנו יודעים, הרב שליטה ישמע את השאלה, אני שואל עכשיו שאלה. אנחנו יודעים שרחיצה בשבת אסורה, אפילו בפושרים, לנו הספרדים. כמו שהרב כותב בלוויית חן, בסימן שין כבב, סעיף ד', הרב לומד בדעת מרן שולחן ערוך שרחיצה בפושרים אסורה. כל שכן חמים. החמים, אפילו שהוא חם הוא מערב שבת, כל הגוף אסור. מה שהתירו, התירו פניו ודבר רגליו. אפילו עבר עבר כל הגוף גם אסור, נכון? זה מרן מפורש, אין חולק בזה. הרב כותב שמים שהוחמו בשבת על ידי שעון שבת, זה נקרא מים שהוחמו ביתר. ולכן פניו וידיו ורגליו יהיה מותר. עכשיו, בואו נתקדם עוד שלב. מה הדין אדם שהוא מצטער? כותב הביאור הלכה בשם הגאון רב עקיבא איגר, שמצטער, קשה לו הכוונה, הוא מזיע הרבה, והוא מצטער, מותר לו להתרחץ בשבת. במה מותר לו להתרחץ בשבת? במים חמים, שהוא חם הוא מערב שבת. או במים מהשמש. נכון? מה יהיה הדין? מה? מצטער. במה הייתי רב קיבא איגר ומצטער? נכון, בין גזרה לדי רבנן. שדוד שמש זה גזרה. בזה מה? זה יותר קל. נכון? מה הדין בבוילר חשמלי שהופעל בשעון שבת? בוילר חשמלי שמופעל בשעון שבת, הרב כותב בחזון עובדיה, בהערת סוגריים, מותר לחוץ פניו, ידיו ורגליו. ביום שבת, שעון שבת, מדליק לי את הבוילר, בין 2-3, מים אש, מותר להשטוף פנים, ידם ורגליים. עכשיו, זה מצטער. הוא אומר, אני רוצה להתרחץ. יהיה מותר לו להתרחץ בימי חמים? האם אתה אומר שבוילר חשמלי זה כמים שהוא
מים ש, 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 ביתר, שהוחמו ביתר, אז מותר, רק מה? ברגליו. האם זה בדווקא או לא בדווקא? על מצטער שהתירו לו להתרחץ. אדם שלא מתרחץ אין שאלה. אדם שלא מצטער אין שאלה. אני לא יודע מה הדין בזה, לכאורה נראה שאסור. הרב לא כותב על זה. מה שבדקתי לא ראיתי שהרב דיבר בזה, על בוילר חשמלי, איך? נכון? אז למה הרב התיר בפניו ידיו ורגליו? גם זה הרב התיר, אפילו שהמים נכנסים, אבל בכל זאת הרב התיר. הרב כתב את זה בסוגריים קטנות, אפילו לא הסביר למה. אם אנחנו מסבירים את הרשב"א שלמדנו מקודם, אז יש לנו רשב"א. אבל הרב בעצמו כותב שהרשב"א הוא לא לכתחילה. אז ממה נפשך? מה, מה? כן, אבל הוא אומר, זה הוחם ביום שבת. מה פירוש, מה זה משנה? אז איך מותר? נכנסים מים קרים ומתבשלים. כן, אבל הוא התיר לי להתרחץ. פניו ודו ורגליו, אבל בפועל נכנסים מים. הרב לא התייחס עכשיו לזה. אני חושב פשוט שהרב סומך על הרשב"א הזה. שזה מים שהוחמו ביתר, לעניין הרחיצה. דברים לא. זה קשה לומר שהרב התכוון רק מדין רחיצה ודין בישול לא התייחס אליו. כי בפועל... תחילה. מה נעשה עם בישול המים? לא, לא, לא שייך לומר שהרב לא, לא חשבן את זה. מה תאמר לי שהוא שמח על הרשב"א? כזה שאלתי, מה יהיה הדין לגבי מצטער כל הגוף? אני לא יודע מה הדין בזה. זה ברור, אין שאלה. אבל הרב לא מדבר ככה, הרב לא כתב שהוא סגר, לא סגר. הרב אומר, זה נחשב מים שהוחמו רחיצה. אתה צודק, זה נחשב לעניין רחיצה, ככה משמע בחזון עובדיה. אבל לבוא לומר, לבוא ולומר שהרב לא התייחס למים הקרים שנכנסים, זה עמוד אחרי, עמוד אחד אחרי. עמוד אחד אחרי. עמוד עין זין, עמוד עין חץ. קצת לא ברור. אני לא עכשיו מקשה קושיות, אני רק רוצה להבין מה הרב כתב. רחיצת כל הגוף, לכאורה אין הבדל, מה השאלה? חזל אסור במים שהוחמו מערב שבת, רחיצת כל הגוף. במים שהוחמו ביתר בשבת, כגון הידי שעון שבת, הרב קובע, זה נקרא מים שהוחמו ביתר לעניין מה? לעניין רחיצה. כמו שהרב אבי אומר, זה נכון. וגם בזה מה הרב התיר? לא רחיצת כל הגוף, רק פניו ודו ורגליו. לא מצטער, הוא לא כתב כלום, אני שואל. אדם שמצטער שהתרנו לו, האם מותר לו גם כל הגוף? כי אם התרת פניו ורגליו, מה עם המים הקרים שנכנסים? אם התרת בזה, למה לא תתו במצטער גם להתקלח כל הגוף? אם אתה מתיר בכניסת המים הקרים. אבל הרי אתה לא התרת במים הקרים. כמו שאתה אומר, כי הרשב"א הזה, הוא לא לכתחילה, רק בדיעבד. הוא רק... מה, מה? בכבוד, אדרבה, אני אשמח לשמוע. כן. במקרה הזה הרב לא דיבר על בוילר. הרב לא דיבר על בוילר, זה מה שהרב אומר. יכול להיות. יכול להיות. טוב. זה מעניין בחזון, תראו בחזון ובר חלק וב, תגידו לך הבנתם. כי גם אני התקשיתי בזה, לא הבנתי. אם מותר פני עבדה ורגלה, מה עם הכניסה של המים הקרים? אלא מה תאמר, כמו שהרב אבי שליטה אומר, שזה רק מדין רחיצה? אז איפה החשבון של הבישול הלך? אז חוזרים לרשב"א, זה רק דיעבד. אז מה התרת לי? פני עבדה ורגלה ותרת לי מדין רחיצה, אבל הסתבכתי עם הרשב"א, אז אין פני עבדה ורגלה, אני לא יכול לעשות את זה.
אלא מה תאמר כמו הרב אפי שליטה? מיכם. טוב, יכול להיות. לא כתוב, יכול להיות. יכול להיות, בסדר. עכשיו נלמד מחלוקת אחרת. מחלוקת יעקב ויוסף. שם הבית הלל הלכה כבית הלל, נכון? אבא ורב הלכה כרבה, חוץ מיעלקה גם. מה הדין? מחלוקת רב ושמואל, כרב ואיסור ושמואל בדינה. נכון? שמואל בדינה, ואיסור הלכה כרב. מה הדין מחלוקת יעקב אבינו ויוסף הצדיק מומי הלכה? איפה ראינו מחלוקת? בא יוסף הצדיק עם אפרים ומנשה. מנשה ואפרים. מנשה ביד ימין, צד ימין, אפרים בצד שמאל. הוא בא, בא יוסף ליעקב, אמר לו, אבא, תברך. יד ימין על מנשה. למה? כי הוא הבכור. מה עושה יעקב אבינו? סיכל את ידיו. שם את ימין על אפרים, הקטן, ואת שמאל על מנשה הגדול. למה? אומר לו, ידעתי בני, ידעתי. ידעתי בני, ידעתי. למה? הקטן, אפרים, יגדל ממנו. זה ממנו יהושע בן נון וצדיקים גדולים. ומנשה לו. טוב. קודם כל, לא מובן, למה יעקב אבינו אומר לו, תחליף את הצדדים. תחליף. הוא השאיר אותם במקום, וסיכל את ידיו. יש בזה כוונה. אז, בסדר, אז מישהו אמר לי, הוא לא רצה לבזבז זמן. הוא היה שקוע בלימוד. אז הוא עשה ככה. יש כאן כוונה מיוחדת שיעקב אבינו לא שינה את הצדדים שלהם. למה הוא לא שינה? אז אומר החידושי ערים, רבי יעקב מאיר מגור, וגם רבי נפתלי מרובשית בזר הקודש, דברים נפלאים. הרבה ספרים הביאו את זה. מנשה זה לשון שכחה, כי נשני אלוקים. שכחה זה בחינת סור מרע. כי מנשה, אני צריך לסור מהרע, לברוח מהרע, לשכוח מהרע. אפרים, לשון פריה ורבייה. פריה ורבייה זה בבחינת עשה טוב. כשאדם עושה טוב הוא פרה ורווה. כתוב בתהילים, סור מרע ועשה טוב. אבל יש מחלוקת בין הליטאים לבין החסידים. הליטאים אומרים, קודם כל סור מרע. תתנתק מהרע, תעקור את הרע. אחרי שתעקור את הרע, תתחיל לעשות טוב. באים החסידים אומרים, לא, איך סור מרע? ועשה טוב, יפה מאוד. אם אתה עושה טוב, זה המחלוקת. יעקב אבינו, יוסף הצדיק, באים מנשה ואפרים. מנשה ביד ימין, צד ימין, ואפרים בצד שמאל. למה ימין? למה מנשה בימין? כי העיקר זה סור מרע. קודם כל צריך לקור. יוסף היה לי טעי. ואחרי זה ועשה טוב. בא יעקב אבינו, ואומר לו, מסכל את ידיו. הוא אומר לו, תראה, אני לא מחליף אותם. למה אני לא מחליף אותם? כי יש אומרים כמוך. יש דעות כמוך. שקודם כל סור מרע, ואחרי זה ועשה טוב. אבל אני לא פוסק ככה. אני חושב שקודם כל עשה טוב, ועל ידי עשה טוב, סור מרע. מה ראיה? הנה. הוא שם את יד ימין שלו על הקטן, על אפרים, שהוא בחינת עשה טוב. ואת שמאל הוא שם על מנשה, שהוא בחינת סור מרע. כי קודם כל ימין צריכה להיות, לחזק שם את העשה טוב, ועל ידי שתחזק את העשה טוב, על ידי זה תסור מרע. לכן הוא לא שינה אותם. כי יש דעות כך ויש דעות כך. מה הלכה? יעקב ויוסף. מה זה סתם ויש? יש ויש. איך פוסקים? שניהם נכונים. אלו ואלו דברי אלוקים חיים. רק תלוי מי אתה. יש אדם שהנפש שלו בנויה לעבוד על הרע, לעקור את הרע. אחרי זה להתחיל לעשות טוב. ויש אדם לא. אם תכניס אותו לעבודה על רע, הוא יתבוצס בדמו ויתבע בבוץ. מה יעשה? יעשה טוב. תעשה טוב. גמילות חסדים, מצוות, מעשים טובים. תאיר את האור. מעט מן האור דוחה הרבה. חושב, תעשה טוב, אז אתה דוחה את הרע. אז מקומו מי הלכה? אלו ואלו דברי אלוקים חיים. שניהם נכונים. אומרים, בדור שלנו צריך להתמקד בטוב. אל תעסק ברע. למה? היצר רע כל כך גדול. שאם אדם מתעסק עם הרע, עם העבירות שלו, עם הפגמים שלו, הוא מכניס את הבן אדם לעצבות, לבלבולים, למראה שחורה, אז לעולם הוא לא יעשה טוב. איך תדחה אותו? עשה טוב, עשה טוב, עשה טוב. נפלת? קום. תדליק את האור. תתחיל מחדש. יופי, תעשה מצוות, מעשים טובים, לך למקווה, תהילים, ציצית, תפילין, שבת, שיעורי תורה, הלכה. תאיר את האור, תחזק את הטוב, תחזק את הטוב,
ממילא אסור מרע, הרע ילך. הרע ידעך, הרע ילם. גם היום אנחנו נמצאים במלחמה קשה. מלחמת הטוב מול הרע. הרע מול הטוב. האור והחושך. איך נסלק את הרע הזה? חיילים עושים את עבודתם, מלאכתם נאמנה, שכולם יחזרו בריאים ושלמים לביתם, אמן. אבל גם אנחנו, שאנחנו לא בחזית, אנחנו בחזית של היצר. בעורף של הקרב בעזה, אבל בחזית של היצר. אנחנו צריכים ללמוד תורה, ולהתחזק בטוב של גמילות חסדים, מעשים טובים, של אהבת ישראל, של אהבת חינם, לחשוב טוב על כל אחד, לבקש על כל אחד, להתפלל עליהם, להרבות את הטוב. על ידי עשיית הטוב, בעזרת השם, יעקר הרע מן העולם, והאלילים קרות יקרתון, לתקן עולם, במלכות שדי, שנזכה בקרוב, בעזרת השם יתברך, לשמוע, תקע בשופר גדול לחירותנו, סנס לקבץ גלויותנו, קדוש ברוך הוא ישמור על כל חיילנו, כל כוחות הביטחון, שיצליחו במשימות שלהם, יחזרו בריאים ושלמים לביתם, שמע ונתבשר בשורות טובות, ושם יתברך ישלח רפואה של כל הפצועים, רפואה שלמה, אל נערפן להם ונערפן להם, רפואת הנפש ורפואת הגוף, יחזרו לבריאותם ואיתנם הראשון, ישמע ונתבשר בשורות טובות, אמן כן יהי רצון. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא